דוקטור רדי כהן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מזרחן. דוקטור כהן, אתה מפרסם היום כמה וכמה פוסטים שעוסקים בהסברה הישראלית אל מול מדינות ערב, ועד כמה אנחנו כושלים גם בהסברה ובחשיפה של מה שקורה שם. הכנו כמה דוגמאות בעזרתך. בוא נתחיל עם מחנה הפליטים ירמוק בדמשק. מה קורה שם? נכון. מזה כמה שבועות משטר אסד, לרבות האיראנים וחיזבאללה, טובחים בפלסטינים שנמצאים שם. הרסו כמעט כל המחנה. מאות פלסטינים נהרגו. מאות ילדים נפצעו וגם נרצחו. העולם לא יודע. העולם לא יודע. אתה מעלה היום בפוסט שלך תמונה של מסגד שבעצם נהרס שם. גם המסגד. ואתה אומר, למה אנחנו לא לוקחים סמל דתי כזה, ואומרים לעולם הערבי, הנה, תראו מה עושים שם עם, עם מסגד, מקום קדוש למוסלמים. אני הייתי מצפה שהדוברים הרשמיים יעשו את העבודה שלהם. משרד החוץ, שיכתוב פוסט על מה שקורה בפלסטינים, בארצות ערב. אנחנו בישראל ירינו לעבר עשרות מחבלים שניסו לחדור ולרצוח יהודים. זה המסר שצריך להיות של משרד החוץ בערבית. אבל יש מעט מאוד דוברים. יש מעט מאוד דוברים ערבי, בשפה הערבית. Mm-hmm. הם עושים עבודה מצוינת, אבל אין להם משאבים. אין להם תקציבים. מטה הסברה לאומית, פחות מ10 אנשים. אבל עזוב את ההסברה בערבית. מה עם הסברה בפרסית? יש מיליוני איראנים מזדהים איתנו. מה עם ההסברה בטורקית, צרפתית, ספרדית? אנחנו זקוקים. בוא נתעכב לרגע על טורקיה, ואנחנו רואים רק בשבוע, שבועיים האחרונים, את האמירות של ארדואן כלפי ישראל. יש גם דברים נגד ארדואן שאנחנו יכולים להציף ברחבי העולם, ואנחנו לא עושים. הנה, עוד אחד מהם. משמר הגבול הטורקי שהרג כמה 60 ילדים ונשים סורים שניסו להתקרב לגבול שלו. נתונים אמיתיים, עובדות. ב-2017, משמר הגבול הטורקי הרג 60 ילדים ונשים שרק התקרבו כדי לחפש מקלט. Mm-hmm. וארדוגן מנסה ללמד אותנו מהי דמוקרטיה ומה אין זכויות אדם. מדוע משרד החוץ לא מעלה את הנתונים האלה? יש עוד מדינה, אדי, שאנחנו רוצים להספיק לדבר עליה, וזאת קווייט שאנחנו שומעים, עושה לנו לא פעם צרות בכל מיני מוסדות בינלאומיים. ראינו רק בשבוע שעבר את הדיון במועצת הביטחון נגד ישראל. קווייט, מדינה קטנה, שעכשיו היא חברה לא קבועה במועצת הביטחון. סדאם חוסיין כבש אותה ב-30 דקות, והיא עושה לנו צרות, היא מגנה על הזכויות הפלסטינים. אבל אם תלך לקווייט, יש מעל 100,000 אנשים, קוראים להם בידון, בלי בערבית, עבדים. הם עבדים של שנת 2018. אין להם תעודת זהות, אין להם ביטוח רפואי, לא מגיע להם להתחתם, לא לימודים בית ספר. 100,000 משרתים, אתה אומר, עבדים שמשרתים את העשירים שם בקווייט, זה הסיפור. בדיוק. אין להם שום זכויות, שום חוב, יש להם חובות, אבל אין להם זכויות. אין להם תעודת זהות. הם לא יכולים לנסוע, לקבל טיפול רפואי, להתחתן, להיקבר. ולמה אנחנו לא משתמשים בקלף הזה ומראים לעולם את פניה האמיתיות של מדינת קווייט שרודפת אחרינו במועצת הביטחון? דוקטור רדי כהן, אני מודה לך מאוד על הדברים. מי שרוצה להיחשף לעוד חומר בעמוד הפייסבוק שלך, ואנחנו נשתדל גם כן, גם באמצעות התוכנית הזאת, לעקוב מדי פעם. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה.